שלום לכולם. וואו, אתם לא מבינים איזה שבוע של פשוט בלי אנרגיה. הייתי ממוטטת 3 ימים במיטה, לא זזתי. ביום הרביעי גם ככה. וגם עכשיו אני עוד לא במיטבי, אבל פתאום אמרה אורית, מה עם הקלף? אז אמרתי, קלף לסופש. היא אמרת לי, לא, אבל אם אין לך אנרגיה, אל תעשי. ואז, אתם מכירים את זה שזה מבעבע מבפנים? ואני אומרת, אבל זאת האנרגיה, זה ייתן לי את הדלק. הקלף של הסופש, לא היה קלף יומי, לא היה קלף לילי, לא היה, הרבה זמן כבר אין, כי אני באמת עובדת על זה, ועוד לא הלכתי לקחת את המצלמה ולא את המיקרופון, אבל אמרתי, אותנטיות כרגע קרן, אין לך ברירה, את זה את, ואת לא מוותרת לעצמך אפילו על הקלף של הסופש. לנשום. אני בוחרת קלף, איזה אנרגיה באה אלינו. התניה. וואו, איזה קלף, תראו. אתם רואים פה את האריה? הוא אריה בתוך עדר של כבשים. עכשיו, מה זה התניה? כאילו הכבשים אומרים לו, אתה כמונו. אבל האריה יכול להיות כבש? אז בדיוק מה שאני אומרת על עצמנו, אני יכולה להיות מישהו אחר? לא. אתם יכולים להיות מישהו אחר? לא. אנחנו לא עדר. כל אחד מיוחד כמו שהוא. קבלו את עצמכם, תאהבו את עצמכם, אתם הכוח, אתם האריה, אתם לא עדר. תהיו מיוחדים, תהיו נועזים. סופש קסום. ואני אקח עוד קלף מהסוד שלי. זה כבר נותן לי אנרגיה. יצא המתנה שלי ידידות. מושיטה יד ליד, בורת ידיד. לשנינו נגלה אדם מיוחד, יחיד. הבנתם? יד ביד נגלה ידיד. בורת ידיד. לשנינו נגלה אדם מיוחד, כל אחד מיוחד. ראיתם? זה הסתחרן עם האריה שלנו. אז סוף שבוע קסום. מלא במסיבות, לי יש מלא מסיבות בסוף שבוע הזה, באמת, תתחברו לקבוצה של הוואטסאפ שלי, שם אני גם מעלה את הקלף היומי, גם מספרת על מסיבות. מה אני אגיד לכם? שיהיה לנו רק בריאות, אהבה, אחווה, שלום, נתינה אינסופית, קבלה אינסופית, ואושר. שלכם קרן לב.